שלום וברכה. היום אני רוצה לדבר בעזרת השם על אחד הנושאים שהוא מאוד מאוד מפריע לנו, אם אנחנו שמים לב, בלי שנשים לב, דבר שמאוד מפריע לכל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו נמצאים בדור שיש הרבה מדיה, עיתונים, יש ברשת, ברשתות החברתיות, רואים הכל, יודעים הכל, וחלק מהידיעות והראיות שאנחנו רואים, אנחנו רואים אנשים עשירים, אנשים מפורסמים, אנשים בעלי מעמד מאוד מאוד מכובד, וזה מביא אותנו הרבה פעמים לידי הרגשה, מי אנחנו, מה אנחנו, מה אני שווה, תראה אותו, תראה את זה כמה כסף יש לו, תראה אותו לאן הוא הגיע, תראה את זה מה הוא עשה, או גם כן על רבנים, איזה גדול הוא בתורה, איזה גאון הוא, איזה צדיק הוא, איזה מזכה הרבים הוא. דבר שמביא לנו הרבה פעמים עצבות וחוסר הערכה עצמית. אבל כולנו צריכים לזכור את המשנה במסכת סנהדרין בדף למד זין עמוד א'. אומרת המשנה, חייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם. ככה המשנה אומרת לנו, חייב אדם, שהמשנה אומרת לנו חייב, זה לא סתם צריך, אפשר, אולי, חייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם, זה חובה. הלשון חייב לא מופיע על כל דבר. מצינו אותה בכמה מקומות בשס, הגמרא מסכת ברכות דף ח עמוד א' אומרת זה לגבי שניים מקרא, הגמרא מסכת מנחות מ"ג עמוד ב', מרן בשולחן ערוך סימן מ"ו סעיף ג' כותב את זה לגבי מאה ברכות. אנחנו מוצאים את הלשון הזאת של חייב, אבל זה לא לשון שמופיע הרבה. אם אומרים לנו חייב, זאת אומרת שזה באמת חובה. ומה גם, שאומרים לנו חייב, זאת אומרת שהרבה אנשים מזלזלים בזה. לכן היה צריך להדגיש, חייב, תדע לך, זה משהו שאנשים מזלזלים בו, זה משהו שהוא חלש, ולכן חייב אדם לומר בשבילי נברא העולם. זה משהו שחלש ואתה צריך להתחזק בו. שחייב אדם לומר בשבילי נברא העולם. מה עומד מאחורי הדבר הזה? יש כל כך הרבה אנשים מצליחים, מוכשרים, טובים. איך יכול להיות שאני הקטן יכול להגיד בשבילי הקטן נברא העולם? איך זה יכול להיות? יש אנשים הרבה יותר מוכשרים ממני, הרבה יותר טובים ממני. איך יכול להיות שאני אגיד בשבילי נברא העולם? התשובה לכך, אומר היד רמה, ועוד הרבה ראשונים כותבים את זה שם בסנהדרין למד זין, הם מסבירים את המשנה הזאת, כל אדם נברא עם משהו שאין לשני. גם תאומים שהם מאוד מאוד דומים, הם לא בדיוק אותו דבר. גם תאומים זהים, הם לא בדיוק אותו דבר. תמיד יש שוני ביניהם. יש תאומים שהם בכלל, יש הרבה שוני ביניהם, יש כאלה שיש פחות שוני, אבל המחנה המשותף לכולם שאין שתיים שהם אותו דבר. לא קיים. גם אם בפרצוף זה דומה, אז בדעות זה שונה. וגם הפרצוף עצמו זה לא בדיוק דומה, תמיד יש שינויים קלים. יש מיליארדי אנשים בעולם, וכל אחד שונה ביופי שלו, בדעות שלו. בהרבה הרבה הרבה דברים יש שינוי בין כל אחד ואחד. המשנה הבאה להגיד לנו חייב אדם לומר בשביל נברא עולם, אתה יודע למה? כי אתה נולדת עם כישורים מסוימים, עם יופי מסוים, עם גובה מסוים, עם מעלות מסוימות, שאתה תוכל להגיע למקום מסוים שרק אתה מסוגל להגיע אליו. למה? כי רק לך יש את היופי המסוים הזה, ואת הגובה המסוים הזה, ואת החוכמה המסוימת הזאת, ואת הכישרון המסוים הזה. כל אחד נולד עם מרכיבים מסוימים שונים מחברו. וחייב אדם לומר בשביל נברא העולם, למה? כי אם הקדוש ברוך הוא עשה אותך ככה, ואותו ככה, זאת אומרת שמה שאתה יכול לעשות, הוא לא יכול לעשות. גם האדם, המצליח הגדול, המצליח הכי גדול שאתה מכיר, אמנם יש לו הרבה כישורים אולי, אבל זה לא הכישורים שיש לך. זה לא מה שיש לך, לך יש כישורים אחרים שהוא לא יכול להגיע אליהם. אני עומד ומדבר כרגע למי ששומע אותי, אבל מי ששומע אותי יש לו הרבה כישורים שלי אין. ולכן אותו אחד ששומע חייב לומר, בשבילי נברא העולם. למה? כי מה שיש לך, שאתה עכשיו שומע אותי, מה שיש לך, אין לו לי ואין לאף אחד בעולם. גם האדם שאתה מעריץ אותו וחושב שהוא האדם הכי גדול והכי והכי והכי, לך יש דברים שאין לו. ולכן חייב אדם לומר בשביל נברא העולם, כי אתה יכול להביא שינוי לעולם שאף אחד אחר לא יכול להביא. אתה בורג גדול או קטן, אבל מרכזי שבלעדיו העולם ינוע באופן שונה. כל אחד ואחד יכול לחולל שינוי בעולם. אתם יודעים למה? בגלל שיש לו מה שאין לאף אחד אחר בעולם. אז כל אחד יכול להפוך את העולם ולשנות את העולם, כי מה שיש לו אין לאף אחד אחר בעולם. לכן,
אני מבקש בכל לשון של בקשה. חייב אדם לומר בשביל נבראון, אנחנו חייבים לצעוק את זה לכל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד ואחד מאיתנו נולד עם כישורים, עם יכולות שאין לאף אחד אחר בעולם. אז רק אנחנו צריכים לנצל אותם, להאמין בהם, לנצל אותם, וכך בעזרת השם נוכל להגיע למקסימום שכל אחד ואחד מאיתנו יכול להגיע.